יצא לכם ללכת לחנות שאתם אוהבים? חנות בגדים או ספרים? הייתה מוזיקה טובה? יחס נחמד? נקי ומסודר? אם זה לא היה ככה, והמוצרים לא היו לסביעות רצונכם, כנראה שלא תרצו לבקר שם שוב. אם היה שירות אדיב ומוצרים איכותיים, כנראה שתשובו לשם כשתצטרכו משם משהו בעתיד. החנות מבינה את זה. היא צריכה אתכם בדיוק כמו שאתם צריכים אותה. הלכתם פעם לביטוח לאומי, למס הכנסה, למרשם האוכלוסין או למשרד התחבורה? אני חלילה לא טוען שאנשים שנמצאים שם הם לא בעלי מוטיבציה או יכולות. אבל אתם תגיעו לשם בלי קשר לטיב השירות שתקבלו, כי אתם צריכים אותם, והם, הם לא צריכים אתכם. אם יש יום שבו מגיע מעט קהל, העובדים נמצאים שם בכל מקרה. אם פתאום יש עומס ותור אינסופי, אין אפשרות להביא עוד עובדים מהבית. לעומת זאת, אם אתם מנהלים של בית קפה, ופתאום מגיעה קבוצה גדולה, וברור לכם שחסרים לכם מלצרים, אתם יכולים להתקשר למלצר שלא נמצא באותו יום, ולבקש ממנו לבוא. אם הוא לא מעוניין, אתם תציעו לו עוד כסף, עד שזה ישתלם גם לו וגם לכם. המדינה נותנת המון דברים לאזרחים, אבל יש דברים שהיא פשוט לא יכולה לתת. תחשבו על כל הדברים שנוח לכם איתם, כמו אפליקציית ניווט, חנייה, או מערכת הגנה לרכב שמבוססת על חיישנים שונים. אלו דברים שהשוק החופשי פיתח. המדינה לא יכולה לעשות את זה. גם לא הייתם רוצים שהיא תעשה את זה. לא הייתם רוצים שתהיה ועדה שתחשוב איזה מוצר צריכים לפתח היום. כי אין סיכוי שהם היו מגיעים לפתח את המוצרים שאתם אוהבים. הדבר האחרון שהמדינה פיתחה שנוגע לחיים שלכם, היה אורז בן גוריון. פתיתים. יזמים פרטיים שרוצים להביא לעולם דבר חדש, אפליקציה, מוצר או שירות כלשהו, יצליחו אך ורק במידה והוא יהיה מוצלח. במידה ולא, היזם יחזור לשולחן הסרטוטים. אז מה זה בעצם שוק חופשי? זה המפגש של כמה אני מוכן לשלם ובכמה הצד השני מוכן למכור, דבר שיש לו ערך בעיניי. כשהמדינה מתערבת בשירות או מוצר, זה כבר לא הרצון שלי או הרצון של מי שמוכר לי, אלא התכנון של הפקידים. והם לא יכולים לתת לי את השירות שאני רוצה, כי הם כבר לא תלויים בי. הגיע הזמן לפתוח את השוק.